גלעד כץ, האמת יותר רגוע ממה שחשבתי שהוא יהיה, אז אולי היה תחת ההשפעה. אני רק רוצה להגיד משהו אחד לקפלן, להתחיל במחצית שנייה זה להתחיל מהווניל, לא מהשוקו. השוקו זה מה שהיה במחצית הראשונה. אוקיי. עניין אישי שלי. אז תספר לנו קצת על מה ראינו למי שמצטרף אלינו עכשיו, או שעדיין תחת ההלם של השוקו וניל? לא, יש לי תיאוריה גם לגבי השוקו וניל, אבל כנראה שזה גם... האמת שאת מבינה בזה הכי טוב מאיתנו, לא? כן, בתוכנית אחרת, אבל אנחנו רואים פה באמת את אני לא יודעת מאיזה, אנחנו מתחילים פה מהמחצית השנייה, המחצית שנייה של הרצליה הרבה יותר טובה, שהם הלכו פנימה לתוך מישל סנו, מסירות מעל חולון, שגם נתקלה לבעיית עבירות ולא באמת יכלה לשמור על הצבע. הנה, אנחנו רואים פה, גם כשהכדור הלך החוצה והייתה שלשה, היא בדרך כלל באה ממסירה פנימה, שזאת השלשה הכי טובה שהיא יכולה להיות. ויודעת, גם פה אנחנו רואים פה פשוט תצוגה זה לא כל כך תקציר, זה פשוט תצוגה של הרצליה. כמעט לא היו נקודות שפתח תקווה ב-15 הדקות הראשונות של החצי השני. בוא נגיד שזה תקציר של המחצית השנייה, כי מחצית השנייה הייתה קבוצה אחת על המגרש, וזאת הייתה הרצליה, שבאמת שדרגה את עצמה, גם הגנתית, גם התקפית, ואני יכולה להבין את גלעד שהוא אומר, הוא לא היה מרוצה מהמחצית הראשונה, אבל הוא מאוד מרוצה מהמחצית השנייה, ועבור הרצליה הם צריכות לבוא ביום שני, ולבוא אחרי מחצית שנייה כמו היום.